הבית ספר שלנו לא התחיל בתור רשת אמית, זה התחיל בתור סתם בית ספר באשדוד. ואז רשת אמית נכנסה לבית ספר והגיע אלינו מנהל, שם עידו אהרונוביץ', שהוא היה לוחם בגולני. הוא תמיד החדיר בנו את ה... להתגייס לגולני, להתגייס לקרבי, ובן ממש התלהב מזה. פתאום הבית ספר השתנה, והרמה של הלימודים ממש עלתה, והוא פתאום הוא רצה להוציא בגרות, והוא באמת התאמץ ועשה הכל, ובסוף הוא הוציא בגרות. הבית ספר כאילו ממש ממש עזר לו, והמנהל גם נתן לו מלא מוטיבציה, והמורים מדהימים, כמו משפחה, באמת, זה בית ספר שהוא כולו משפחה. הוא היה בהכשרה של לוחמים בבח גולני, ושמונה חודשים בערך הוא סיים עשה קומטה בתור מצטיין פלוגתי. חודש אחרי שהוא סיים את ההכשרה, היה קצת את הבלגן עם החטופים, שלושה חטופים הנערים. הוא נכנס אחרי איזה חודש אחרי שהוא סיים את ההכשרה להיות למלחמה. ובכניסה הוא נסע בנגמש, שהוא לא היה הכי טוב, וירו עליו על הנגמש טיל נון טט, שפיצץ את הנגמש, ונהרגו עם אחי עוד, כאילו אחי ועוד שישה נהרגו. וזה היום הכי קשה בחיים שלי, אני זוכרת את היום הזה כל יום מאז שזה קרה. בן היה ילד מצחיק וחייכן, והוא תמיד רצה שיהיה לכולם טוב. בחיים לא שמעתי עליו מילה רע. אני החלטתי שאני רוצה להתגייס, גם לי אחרי כל המקרה. הרשת ממש עזרה, הרשת אמית. והמנהל ממש עזר לי גם להתחבר לצבא. התגייסתי לגולני. הייתי מדריכת כושר שנה וארבע, ואז החלטתי שאני רוצה לעבור לגדוד שהוא משרת בו, שזה יותר עם הלוחמים ממש, זה בשטח. ואני משרתת בגדוד כבר תשעה חודשים, וזה המקום הכי מדהים שיש, ואני נהנית מכל רגע בשירות שלי, ו... אני מודה לעידו המנהל שעזר לי להגיע לשם בכלל, שנתן לי את הכוחות גם, הוא דיבר איתי תמיד על זה ומלא. והבית ספר הקנה לי מלא ערכים, שאני לא חושבת שכל התלמידים לומדים את זה במקומות אחרים. I want to thank my AMIT family.